תודה רבה. תודה ותודה למארגני הכנס הזה שהזמינו אותי לדבר, ואני אדבר איתכם קצת על התפתחות התנועה לזכויות בעלי חיים בשנתיים, שלוש האחרונות. וזה מדהים, זה מדהים מה שקרה בארבע שנים האלה, כי אני זוכר, אתם יודעים, לפני ארבע, חמש שנים, הרבה אנשים לא ידעו בכלל מה זה טבעוני. באמת, אתה בא למסעדה, אתה אומר, תן לי זמנה טבעונית, אני אומר לך, מה זה אומר? אתה לא אוכל סוכר, אתה כן אוכל סוכר. אנשים באמת לא ידעו, ומה שקרה בארבע שנים האחרונות, מהבחינה הזאת, זה מדהים. זה באמת מדהים. אבל אני רוצה לספר לכם שהייתה תנועה תוססת, גם לפני ארבע שנים, לפני הרבה שנים אפילו. תסתכלו על הדבר הזה. זו הפגנה מ-2001, כן, לפני 14 שנה. אנחנו רואים ראשים פרוטים שמונחים על השולחן, קוראים להפגנה הזאת לאכול בעיניים סגורות, צורכים סבל במצפון שקט. הפגנה משנת 2001, שהייתה כבר אז. אני רוצה עכשיו להראות לכם לרגע עוד איזשהו קטע, וידאו משנת 1996, הפגנה שהייתה, ואני חושב מעניין לראות איך עשו את זה אז, ומה היה. ותכף נגיע כמובן גם לדברים שעשו יותר לאחרונה, אבל זה לפני כמעט 20 שנה, 1996, שימו לב. שפעיל, שנכנס לשביל, של השליטה וקושר את עצמו ובעצם ככה נכנסים הרבה כמו בלחיים. זהו, אז תראו, זה באמת כן, וזה היה לפני כמעט 20 שנה. היה אז בית מטבחיים בירושלים. הם, אתם יודעים, מרחיקים אותם ככל שיותר ממרכזי אדם. ובאמת פעולה שחסמה את בית המטבחיים. תראו, בשנת 1983 למשל, שזו השנה שבה אני נולדתי, הייתה הפגנה מאוד גדולה יחסית לסטנדרטים שלה, אז נגד ניסויים בבעלי חיים. ואחד האנשים, עוברי האורח, שהלכו וראו את ההפגנה, אמרו, ניסויים בבעלי חיים, למה אתם מתנגדים? שיתחתנו, שיתרבו, שיעשו מה טוב להם? מה הבעיה? אנשים פשוט לא ידעו בשנת 1983 מה זה ניסויים בבעלי חיים, כמו שאנשים לא ידעו לפני 4-5 שנים מה זה טבעונות. ובפרספקטיבה הזאת באמת צריך להסתכל על כל מה שקרה בשנים האחרונות. ולמה זה קרה? זה קרה כמובן בזכותכם, בזכות פעילים מדהימים שעושים הרבה מאוד פעילויות, ואני חושב שאולי הדבר שמבדיל בין מה שקורה היום לפעילות שהייתה לפני 10 שנה ו-20 שנה, זה קודם כל המגוון. יש מגוון עצום של פעילויות בכל מיני תחומים ורבדים, והבאתי כמה דוגמאות קטנות פה של אנשים בודדים, שלקחו ועשו משהו בשביל להשפיע על העולם. תראו שם מצד ימין, רואים רץ מרתון טבעוני, שרץ ומשתמש בריצה שלו בשביל להעלות מודעות לטבעונות, לכמה זה בריא, כמה אפשר להיות ספורטאי מצטיין, והוא זוכה בהרבה ריצות במקום הראשון, וטבעוני. תסתכלו בצד שמאל, למעלה, מישהי שהפכה את האוטו שלה לאוטו הסברה מעליך, לא יודע איך לקרוא לזה אחרת, כן? תחשבו, היא נוסעת כל הזמן ואנשים רואים את הדברים האלה ונחשפים לזה שוב ושוב ושוב כל פעם שהיא נוסעת. תסתכלו בצד שמאל למטה, קריקטורה, איזושהי מאיירת מאוד מוכשרת לדעתי, שמציירת כל מיני קריקטורות בשביל להעלות את המודעות. ומצד ימין למטה, אתם יכולים לראות, זה בעצם איזשהו דף מספר בישול טבעוני לילדים. הכל יזמות של אנשים בודדים, שבאו ואמרו, אופה, עכשיו אני קם, אני עושה משהו. מנצל כישרון שיש לי. ואני חושב שזה יוצר מגוון עצום של פעילויות, וזה אחד מההבדלים המשמעותיים בין הפעילות הענפה שיש היום למה שהיה פעם, שהיה יחסית יותר מצומצם. אני זוכר שמישהי סיפרה לי שכשהיא התחילה להתנדב, זה היה לפני 20 שנה, אז ככה, מבחינתה, מה זה התנדבות למען בעלי חיים? זה היה לעשות דוכנים ברחוב. עכשיו, דוכנים ברחוב פעולה, פעילות מאוד חשובה, שכמובן נעשית גם היום, אבל מבחינתה זו הייתה הפעילות, זה מה שהיה אז.
והיה כמובן עוד, אבל זה היה הרבה יותר מצומצם ממה שיש היום. אוקיי, תראו, עשיתי ככה לפני כמה ימים שהכנתי את ההרצאה הזאת, אז אמרתי בואו נעשה גוגל, גוגל חדשות, על המילה בעלי חיים. נראה מה יצא, בשבוע האחרון, ציננתי תוצאות רק לפי השבוע האחרון, בואו נראה איזה פעילויות יש שהופיעו בתקשורת כמובן, יש הרבה שלא מופיעות, בואו נראה מה עשו. אז למעלה, אתם לא יכולים לראות, יש פה כנס בחירות של מרץ, ויש גם, היה גם אתמול כנס בחירות של המחנה הציוני, שמדבר בעצם על בעלי החיים, על כל הנושא של בעלי החיים. כלומר, פעילים טבעונים שמנסים להכניס לפוליטיקה, לכל המפלגות, לא משנה כרגע איזה מפלגה, את הנושא הזה של בעלי חיים ולהשיג הבטחות מהפוליטיקאים, זה דבר מאוד חשוב. עוד מה שאנחנו רואים פה למשל, איזושהי אפליקציה שתאפשר לכם לדעת על מוצרים, אם הם נוסו על בעלי חיים או לא נוסו על בעלי חיים. אני באופן אישי כבר המון המון זמן בלי מרקח טוב, כי אין לי מושג אם זה נוסה או לא נוסה, כן, מרקח לכביסה, אז זה בהחלט דבר טוב שעושים. אנחנו יכולים לראות פה למטה, היה בצפת איזושהי יוזמה לתרום כבש לצדקה. כבש חי, הייתה איזושהי מין יוזמה כזו, ופעילים פשוט באו והצליחו בבלגן גדול שהם עשו לבטל את היוזמה הזו. המון המון יוזמות, נקודתיות, מקומיות, ארציות, המון יוזמות. עוד דבר מאוד חשוב, דיברתי עכשיו על המגוון בעצם, שמאוד עלה, התנועה נהייתה הרבה יותר מגוונת מבחינת הפעילות שלה, אבל היא גם נהייתה הרבה יותר גדולה מבחינת הכמות. תראו, זו תמונה מצעדת הלוויה לזכר בעלי החיים בשנת 2003, נכחו בה מאות אנשים, אבל כשאנחנו מדברים היום על ההפגנות, וההפגנה הגדולה למשל שהייתה בשנת 2013, תסתכלו להם בעיניים, אז הגיעו כבר סדר גודל של 4,000-5,000 אנשים, וככה גם ההפגנה שהייתה שנה אחריה, ב-2014 ההפגנה האחרונה, של מצעד בעלי החיים. הגענו לאלפי אנשים שמגיעים להפגנות, זה דבר מדהים, זה באמת דבר מדהים. עלייה בשיח על הטבעונות. זה איזשהו גרף שלקחתי מגלובס, ואנחנו יכולים לראות שיש עלייה עצומה בשיח על הנושא הזה של טבעונות. מדברים על זה הרבה יותר. אתם יכולים לראות שזה בעצם מ-2012. יש איזו עלייה מאוד מאוד משמעותית מהבחינה הזאת. אוקיי. אז עכשיו בואו נגיע ונדבר יותר ספציפית באמת על כל מיני דברים שקרו בשנים האחרונות, שגרמו לתנועה הטבעונית לחדור למיינסטרים. לא תמיד אוהבים אותנו, הרבה פעמים לא אוהבים אותנו, אבל יודעים שאנחנו קיימים. הרבה מאוד אנשים יודעים שאנחנו קיימים. ואני עכשיו אזכור כמה דברים משמעותיים שנעשו. כמובן, אני לא מתיימר לעשות פה סקירה ממצה של כל מה שחשוב, או כל מה שנעשה בו משמעותי, כי נעשו אין ספור דברים משמעותיים. כל דבר שבן אדם עושה זה משמעותי. אז ככה, שמשהו תראו פה זה לא בהכרח הדברים הכי חשובים או משהו כזה. בחרתי באופן אקראי דברים מסוימים, באמת בשביל להראות דוגמאות לכל מיני דברים שנעשו. אז דבר ראשון זה כמובן גרי יורובסקי, לא צריך להציג את ההרצאה שלו, שאני מניח שאין פה מישהו שלא ראה. הפילה מהכיסא הרבה אנשים, כולל הראל סגל. תראו, הרבה מאוד אנשים הפיצו את גרי יורובסקי, אבל זה לא רק בפייסבוק, זה גם ברחוב. אם אתם זוכרים את המחאה החברתית שהייתה לפני 3-4 שנים, אנשים פשוט ברוטשילד עמדו עם מסך ענק והקרינו את ההרצאה שוב ושוב, וכמובן ביוטיוב וכמובן ברשתות החברתיות. אני לא יודע מה סוד קסם של ההרצאה הזאת, כן? היא עשתה פה דבר מדהים, אני לא יודע, אבל אני חושב, אני רק רוצה לעוד נקודה אחת לגבי ההרצאה הזאת שאני חושב מעניינת. תיקחו את גרי יורובסקי, את חתך הדיבור שלו, את המראה שלו, את איך שהוא מעביר את המסר, ותורידו רגע את התוכן. אתם בחיים לא הייתם מנחשים שזה טבעוני. הוא לא עונה על שום סטיגמה של טבעוני. מבחינת איך שהוא נראה, מבחינת איך שהוא מדבר, מבחינת איך שהוא מעביר את המסר. ואני חושב שזה יוצר איזושהי סתירה שהיא מאוד מעניינת. כי מצד אחד הוא מדבר על מסר החמלה והטבעונות, ומצד שני, ההופעה שלו היא לא הופעה שהייתם מצפים מטבעוני, לפחות מבחינת הסטיגמה המוכרת. אז אני חושב שזה מעניין, וזה אחד הדברים שעשו את ההרצאה הזאת באמת לכל כך חזקה. אנחנו זוכרים גם שבשלב מסוים הייתה התקפה מאוד גדולה בתקשורת על הטבעונות. למה החשיכו את האולם? אני לא בטוח שיש לזה צורך. נראה לי. לא? אז הייתה התקפה מאוד גדולה על הטבעונות, והמון, בעיקר בתקשורת, ניסו להציג כל הזמן באופן מגמתי את הטבעונים כאלימים, כאנשים מסוכנים, ואני חושב שזה דבר שבאמת צריך להיזהר ממנו מאוד הקטרוג הזה. אבל באמת, בסך הכל, סביב ההרצאה של גרי יורובסקי נוצר שיח מדהים, ואני רוצה להגיד לכם עוד משהו לגבי הדבר הזה של גרי יורובסקי. יש משהו שנקרא
חוק גודווין. מכירים את כלל גודווין? אז כלל גודווין, בוא נגיד, השכלול שלו היום, השכלול של הגרסה של כלל גודווין אומר את הדבר הבא. ברגע שיש דיון באינטרנט, בשלב מסוים מישהו יזכיר את הנאצים, מישהו ישווה לשואה, והדיון נגמר. זהו. אז גרי רובסקי ישבה לשואה, והדיון ממש לא נגמר, הדיון בעצם רק התחיל להתפתח משם. כלומר, הוא התחיל לפני זה, אבל הוא קיבל בוסט ענק. אז זה מראה שלפעמים ככה לא צריך לעשות בהכרח דברים לפי הכללים ולפי מה שנחשב. פעילויות שטח. לפי דעתי אולי הדבר שמייצג באופן הכי מובהק את השינוי המדהים שקרה בשנים האחרונות בישראל, הפגנות, מיצגים, באשדוד, בירושלים, באילת, יש קבוצה מדהימה נגד משלוחים חיים, מול משחטות, מול משקים, מול מקבלי החלטות, מול מועצות הזוועה למיניהם, מועצת הלול, מועצת החלב, באמת פעילות שטח בכל מקום, אני לא חושב שיש, אי אפשר בלי זה, אי אפשר בלי המונים שיוצאים מהחובות, ואי אפשר בסוף בלי הקשר האישי הזה, שמדברים בן אדם אחד על אחד, בסוף זה עושה את זה. לאנשים לא נהיה טבעונים רק מזה שקוראים איזה משהו בעיתון. צריך לדבר עם בן אדם, בן אדם בשר ודם. בשר ודם, אבל שלא אוכל בשר. הנה עוד דוגמאות לפעילויות. מצג מאוד יפה, כולם שווים בסבל. ובאמת הפגנות המוניות שכבר הזכרתי, 4,000-5,000 איש, תסתכלו להם בעיניים, הפגנה שהייתה לפני כשנה. ועוד הפגנה שהייתה. אחר כך. מיצגים. זה מיצג נגד תעשיית הפרוות, יש כמובן את הקמפיין והניסיון להעביר הצעת חוק שתאסור על מכירה של פרוות בארץ, ויש המון מיצגים באמת מאוד אומנותיים שנעשו בשנים האחרונות, גם נגד ניסויים בבעלי חיים, גם אנשים שאוכלים בשר והדם שלהם מטפטף על הצלחת, גם ראשים כרותים כמובן במרכז כיכר העיר, עגל שנשחט כביכול גם מול אנשים במרכז העיר, המון המון מיצגים שכן מעוררים פרובוקציה, אבל גם מעוררים חשיבה, מעוררים אנשים להיות יותר מודעים למה שקורה. הרצאות בבתי ספר, הרצאות בכיתות, הרצאות לקהל מבוגר, גם פעילות ענפה שיש, הרבה מאוד טבעונים עוסקים בדבר הזה ומרצים בכל מיני מקומות שונים. וכמובן כל מה שקשור לתחום הקולינריה, שזה במידה מסוימת החזית, אני חושב, של המאבק, כי בסוף בשביל להפוך אנשים לטבעונים צריך להגיד להם, הנה, את זה תאכל ואת זה אל תאכל. אז יש את הסימון של המנות הטבעוניות, של ויגן פרנדלי, ויש... דבר מדהים, אתה הולך למסעדה, יש את הפרי טבעוני, יש סימון על מנות של טבעוניות, ולא רק בתל אביב תגידו, ב... לא יודע, גני תקווה, כן? חורים כאלה, מי שמכיר. גני תקווה, כמובן. אז... ובלוגים של אוכל כמובן, והרבה מאוד אנשים שמעלים מודעות לדבר הזה, כמובן אתגר 22, אתגר 22, אחד הדברים באמת המדהימים לפי דעתי שנעשו. זאת חסימה של משותף זוגלובק. פעולות ישירות שנעשו, בעצם אפשר להגיד מיצג הראשים הכרותים במזריקות, זה גם פעולה ישירה. חסימות של בתי מטבחיים, זוגלובק, בית חב"ד, המשחטה בבית חב"ד, ודברים נוספים, וגם הצלה ישירה של בעלי חיים משקים. יש כמה, אני חושב, עשרות לפחות, בעלי חיים לא יותר, שהוצלו באופן ישיר ממשקים, והם לא חושפים עכשיו לזוועה הזאת, והם לא רחקים לסכין השופטת. תחקירים סמויים, אז נעשו לא מעט תחקירים סמויים בשנים האחרונות. זה משהו שגם אני עוסק בו, אנחנו יכולים לראות פה למשל את תחקיר ההפוכים, תחקיר של תחקירנית אמיצה שנכנסה למדגרה, והכניס את המקירה מספר אחת בארץ, דרך אגב. אדום אדום, זוג לובק, תודה. תחקירנית אמיצה באמת שנכנסה לתוך מדגרה, ובפעם הראשונה שאני מכיר בעולם, הכניס את המצלמה לתוך המכונה, וראו את המכונים האלה שבתוך המכונה הזו גורסים את ההפרוחים האלה, וחלקם גם לא נדרסים, חלקם נפלטים החוצה כשהם עדיין בחיים. אני לא ראיתי תיעוד כזה בעולם, ויש גם הרבה תחקירים בעולם. אז באמת היו לא מעט תחקירים סמויים, ואני חושב שגם יש כל מיני אמירות של פוליטיקאים ושל חברות מזון גדולות בעקבות תחקירים שהן אמירות מעניינות שאפשר ללמוד מהן משהו. למשל, שר החקלאות לשעבר וקרוב, יאיר שמיר, שאמר שההפרוחים צריכים למות, אבל צריך לעשות את זה בצורה מאוזנת.
אז אני לא יודע מה זה מוות מאוזן, זה מושג שהוא באמת לא מוכר לי, אבל אני חושב שמה שמאוזן ונכון ויפה זה שיעל שמיר לא יהיה בכנסת הבאה. או למשל גם תנובה שהודו בבית המשפט בעקבות תחקיר אדום אדום שהשחיטה היא אכזרית מאוד ואפילו הפליאו בתיאורים שלא היו מבשים אף טבעוני. חוות חופש, חוות שחרור, יש את חוות יש את חוות השחרור של 269, אנחנו רואים פה את מרתה מחוות השחרור. ויש את חוות החופש שבהקמה, שתשמעו עליה עוד הרבה בהמשך. פרויקטים מדהימים שהם גם בשביל להציל בעלי חיים ישירות, וגם כמובן בשביל הסברה וחינוך, שזה לא פחות חשוב. המאבק נגד חוות מזור. אני חושב שלמרות שיש המון פעילות, יש מעט מאוד דברים שאפשר להגיד, וואלה, נסגר מעגל. התחילו באיזשהו קמפיין, הצליחו להביא לשינוי, וזה נסגר, זהו, סופית. וחוות מזור זו דוגמה כזאת. זה באמת דוגמה כזאת, המעגל נסגר. היה בזמנות המאבק נגד פיתום המבזים, שגם אפשר להגיד שהצליח והפסיקו לפתים המבזים בארץ, אבל יש המון המון מאבקים שהם בהתקדמות, אלה דברים שכבר באמת אפשר לסמן עליהם ניצחון. תקשורת, כמובן, אייטמים בתקשורת, אייטמים בטלוויזיה, כל מיני אנשים שמתראיינים, יש לא מעט אנשים שעוסקים בזה ובאמת מדברים עם התקשורת ומנסים כל הזמן לעניין אותה בדברים השונים. אז טל גלבוע טבעיני איזה שלושה ארבעה אנשים בתוך האח הגדול שנהיו גם בעצמם שגרירים של כל הסיפור הזה. באמת אנשים קיבלו in your face מה שנקרא בפריים טיים עם רייטינג מאוד גבוה פעמיים בשבוע, שבוע אחרי שבוע אחרי שבוע אחרי שבוע, הסברה טבעונית מאוד מאוד אגרסיבית וטוב שכך, וזה עשה דבר מדהים באמת, כולכם מכירים את זה, כל הכבוד. תראו את הגיוון של התנועה, כי הגיוון באמת הוא לא רק בהסברה, הנה למשל זו דוגמה מאוד יפה. יש את העמותה לחקלאות מודרנית, שבעצם מנסה לפתח בישראל איזה שהם תחליפי בשר מתאים, מתאים של בעלי חיים, אבל בלי לגדל בעלי חיים. כלומר, לגדל בשר, אבל שלא יפתחו לגדל בעלי חיים ולהרוג אותם בשביל זה. ואם אנחנו חושבים באמת על הבעיה של בעלי החיים ובעלי חיים בתעשיית המזון בעולם, זו בעיה עולמית. אמנם בישראל המספרים הם הולכים לכיוון טוב, ויש יותר טבעונים ויותר צמחונים, אבל כמות הבשר שנצריכת בעולם, כמות בעלי החיים ששוחטים והורגים רק עולה, והיא עולה באופן אגרסיבי ודרמטי, היא לא עולה לאט לאט. למשל בסין, שאוכלת יותר ויותר ויותר בשר. והעמותה לחקלאות מודרנית מנסה בעצם למצוא פתרון עולמי לדבר הזה, על ידי זה שבעצם יפתחו איזה משהו כזה שיתנו לאנשים בשר, אבל בלי להרוג ובלי להתעלה בעלי חיים. יוזמה טכנולוגית מדעית, אני חושב, מאוד מבורכת וחשובה. אז תראו, באמת, הזכרתי מן הסתם מעט מאוד דברים, כי יש כל כך הרבה, כן? יש את היוזמה של טבעונות ויהדות, ויש את היוזמה של מסעית טבעונית. באמת, זה בלי סוף. חלק הזכרתי, חלק לא הזכרתי, זה באמת עניין רנדומלי, כי נעשו כל כך הרבה פעילויות חשובות ומשמעותיות. תחשבו רגע על הדבר הבא. תחשבו על בן אדם, כן? שיוצא מהבית ורואה הפגנה. ואחרי זה בצהריים הוא הולך לאכול במסעדה. הוא רואה סימון של איזה מנה טבעונית. ואז הוא חוזר בערב הביתה ופתאום הוא קורא איזה משהו על טבעונות בעיתון. הכוח הזה הוא כוח של מולטי מסרים. מולטי מסרים בהרבה מאוד רמות ורבדים. כי צריך לזכור שבסוף כשאנחנו מדברים על בן אדם מוצא בבית, זמן הקשב שלו אלינו, לאג'נדה שלנו, הוא מאוד קצר. יש מאות אלפי מסרים שמתחרים איתנו כל הזמן. ואין לנו את הכסף של התאגידים, ואין לנו את אמצעי התקשורת. אבל הגיוון הגדול הזה מאפשר לבן אדם להיות חשוף למסר הזה בכל מיני צורות, בכל מיני כיוונים, שוב ושוב ושוב, וזה בעצם מה שיוצר את הכוח הזה לדעתי. זהו, אני חושב שעם ההתפתחות באמת המדהימה שאנחנו רואים בשנים האחרונות, צריך לזכור שהדרך היא מאוד ארוכה ומפותלת, וזו ריצת מרתון מן הסתם. מי שמכין את עצמו לריצה למרחקים קצרים, הוא חושב שטוב, עוד 50-100 מטר כל זה ייגמר, הוא פשוט טועה. זה לא ייגמר, זה ממש לא קרוב להיגמר, והמאבק הוא מאבק ארוך, הוא מאבק ממושך, הוא מאבק סיזיפי, הוא מאבק שיש פה שחיקה מן הסתם גם. אנחנו צריכים להתכונן לזה, אנחנו צריכים להתכונן למאבק שהוא כל כך ארוך והוא כל כך קשה, ואני חושב שאנחנו בכיוון הנכון,
אנחנו יכולים לשאוף המון המון עידוד מכל מה שנעשה, ועם זאת גם להזכיר לעצמנו כל פעם שלא נעשה כלום, כי מאות מיליוני בעלי חיים עדיין חיים בזוועה. כל רגע כאן במדינת ישראל, כל שנה במדינת ישראל, עשרות מיליונים כל רגע ומאות מיליונים כל שנה. ואנחנו צריכים לזכור את, את האמת הזאת, אנחנו צריכים לזכור את המציאות הזאת, ואנחנו נמשיך לפעול מן הסתם בכל הכוח עד שהמציאות הזאת תשתנה. זהו, תודה.